חנוכה בא. כתבה רקב הקם. חג שמח, חנוכה בא, להיות אורח. והוא מביא חנוכיה ונרות צבעוניים. חנוכה בא להתארח 8 ימים. חנוכה בא להיות אורח, ויש לו ריח של סופגניה עם ריבה אדומה ולביבה מתפוח אדמה. יש לחנוכה ריח של אבקת סוכר. חנוכה הגיע והוא שר. מסובב סביבון בחדר, נס גדול היה פה, לכולנו מספר. חג שמח, חנוכה בא, להיות אורח. ובכיסיו סביבונים ומטבעות זהב, לחלק בלב רחב. חנוכה בא לשמח, חנוכה בא להיות אורח.